בוקר טוב, ברוך השם, לשני השנה שהוא לא כאילו נשמת כבר נפטרים כגסולדו אדוניסול עסק. פועלים משכימי קום יכולים לסמור על האומרים שזמן עמוד השחר הוא 90 דקות קודם הניץ, כדי להתחיל פרשת קורבנות. ואם אבל הוא קלח קורבנות בלילה, לא יצא. שקופתי מהו, כי קודם באדון, כי קיימה מתורה מזמרת חונה. אגר חוזר על רוז יל נשלט את זמרת חונה, די ישנה קרדי תו. ישנה קרדי, שקופתי מהו, חוזים רוז סעד פמר, פנג'רים בה הוא זה, רוז הוא זה, ילו שלו זה חוזים. יש אימא יש פרה ואתו חוזר חונדם בזמירות. זמירות, אני מה הייתם? אוקיי. טוב, לומר, פתאום הקתולת בכל בוקר קודם המזמורות בכוונה גדולה, וכן בתפילה למנחה מנגנו לומר קודם כתוב הקתולת התאובו השם אלוקינו. אתה לא מכיר בתרטר נע עשה כעודה פש אז זמירת חונדה, אבל חונה פתאום הקתולת הנה פתאום שם פועטן זה הקתולת נאגר שב חסטחו Чанги больше вам дорог. Птума который. Ага не ходит, а кресом до ходит, а вала мина ха, бад земли то ха. Мудино в тим киво. Четыре вай дора за ход, руки отдам. Ага, бало битар, а мы хлас мишу. Поэтому каждый из нас, ועד מאוד דברים, כי מורו זה סיימר אתם יכולים פתאום הקטורית, את הדירס, דבר הזה, דורני שערית בה, ירס, אמר את הדורני מן חובה. את השתיות הרס, פשע הזמירות, אבל דרום וכי, טוב לומר פסוקי הקטורית בכל בוקר, קודם מזמורות בכוונה גדולה, פשע הזמירות חונדה, אבל עודם חונה פתאום הקטורית. אני ברחוי דעשתן חלפה. או, דה. וכן בתפילה למנחה המנחה בה. ומנגנו לומר קודם בתפילה הקטורת, אתה הוא השם אלוקינו. מסמיימים בשלושה פסוקים, השם צבאות. ומה שאנו מקדימים לומר אתה הוא השם אלוקינו, הטעם לזה שבקטורי הקטורת לא היה אלא השם לבדו. לכן אומרים אתה הוא השם אלוקינו, שיקטור אבותינו לפניך. לפניך לבד הקטורת ועד. Одним словом, очень большое имеет значение именно хондам, ки это хосвятым шором, да. То лехон ломар идак эхат асар самонуним митох сефер, шело идалек тевот, ах эн зе лойкува. Битартар мегон бадхамина мехонеи, амина адуни китохон. ואלוהי נצורי והציפורי והלבונה והלבונה ומשכה שבעים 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 מונה מור וכסייה ושבור המדי תשובה כי תום ידן חוזר אמינה עלי שכוני ואת מגון גברי שתו בה השכנה שווה השכנה שווה אמינה את ערבי כתוכם יש נהגים לכתוב פרשת פתאום הקטורת שלה על הקלף בכתב אשורי כמו בספר תורה, וקוראים בה בכל יום, הוא סגולה על הפרנסה. דרום נקי, חלפים נקי עשה כי, אמינא מנוסה, דורני חידפתר צ'בורי. אבל הוא שואל דורקו, נכי מכונה, היא לקראת מכונה. תוקה המון, הנה אמין, אמין פתאום הקטורת, אמינא נמסגי בכלימוי ספר תורה. בכלימוי ספר תורה, נקי, מודורים, דוכן כלימה דורים. כלימי רש"י, כלימי ספר תורה. תורה מנקי אמינא עוד מו קרדין. אמי חונדנא שנא אברוי צ'י, אברוי מלוקין, פרנסו בנאחס. אולם לכתחילה אין לכתוב פרשה קטורית על הכלב בפני עצמו, ורק אם עברו וכתבו זו על הכלב, מותר לקרוא בזה. הרואו הוד יוסף, מנקי דקוניסקי תוספסל נפתא הנה. חודי כתוב צ'וקוני ספר תורה בורים. נט. חודיה מסודרם בס, זאת אומרת זה. לכן, זה יקר דאגר, חיים מוזן שיטת. מוזן שיטת, ולמה הייתי?
וכן מותר לכתוב פרשת הקטורת כל שלושה תיבות בשורת אחת. נהגו לכתוב פסוק שביתי השם על עמוד השליח הציבור ואין בזה איסור. סתקי ג'ויה סתקי, המתרבה, אני מסתגי. שביתי השם לזה תומית. שכנתנו מסתגי הסתקו. מנה שווי, שבו אדם סגדה המין בידה שבירה כי בורגן פשמן שתי, רוברי מן שתי. שוב ריחו, שכנה רוברי מן. מן בויד, איזה חולם דגזון הרב בויד. מן בויד, לימד נעשה סרטות שצה, שכם מן בויד נמוס חונן. עולה אלמי כי הסנקי, פירו, רחמת כאלה בושאי לא דושתן, ליס פוסטן. למנסח ואורמין מסתן, אמתרון מסתגי, שוויתי אשר שגדה רוב לא שמוד. דוני סדור בדק. זה משנה, דם בדם בחונדה, מלמד דם. היא, עוד מזאת, מרו, הנה בנהגה, בו גשתה עם דוקי, דונקי, ורו, לא פשטו הסתק, עודם בעד בר חזר בושר. ויש נהגים לומר בכל יום פרשת עשרת לדיבורות, פרשת המן, אך אין זה מנהגים לאומרו. אמנם מה שנהגו לתת תמלית שני רוחות הברית. יחלה סנקי הרוז בחונן עדל נסמי דס חוני ברו לומר. מוי חימן נגרים, תוקע אוכרי סידור בעסתג, תמו דוזני שתת. דוז שצבעי, ודוז זנת, חוש, מסייקי, בו פרומוש נקוני בו, צ'וקלג, משה, מריום, פרימטי, המשה מסייקי בדי סידור בי, תם דוז ניקר שדין בדי, נמוז בו דודון חון אמינה. עוז יושב בורים? נה, נמסתגי, כתוב נמסתגי, הנה, בדי נמוז. באמת, אבל אש, כי בורי עולם יקוי יגונה. אסתק, דיגן אסתק דמובה. משה רבינו נובי אמת, דיגן משה בורי נובי נסתק. באמת, אתם נזלת צעה, עולם בודח מנה, הר רוז בעוד חונה, בדי נמוז. ותום כן נמוז, כי من درونم به درورم باور کردنی بر اعلام به هم میشته که راشه باشه آدم خدا نکره خدا من جزامتی هم دنیا به صدیگ باشه میگری از خودت میگری اتو کنسی نماز بسی دور بود کنسی بعدی آلین شبیخ شحری بود اوکی بارو خشم כשזה זקון של צבאמי, צ'כי פגועי, חיסטם בה, צ'כי וחונדם בה. חוזה דקטיני תיקון חצות. תיקון חצות שבעי, תיקון חצות, אה, לא אומר שכה? תדעו זמות פייר לזה. אידיום פרוורת, הרבות נהיה רבותית. תיקון חצות שבעי, חצות נומש, חצות נומש, פול, полночь. Дословный перевод тикун. Ремонты полночи. Манешева. Тикун хацу манешемики. Рау нахон лахол ере шамаим шее митсад адак алхурбан бендаш. Одуми ки агар ере шамаим дора, бад хесан из пишав гам хлеки что буре улам бедамидаш нестак. چطور من خانه داشتیم من چطور برای اولام بیدمی داشت نداره همینه باید ماشته همینه باید خانه ایم گیران شویم این نام داره تکون خصوت کماشه نمار کم و رون با لیل را شمرات کماشه کش برخو هو میکنین باید هیوی و امیر اویلی شی خلافتیم خداوند که بود تا ساعتی دو دیشب خسته که بود تا نوام میزنه که وای به خالی من که من خانیمه شکستم خانیمه شکستم باید منم خوازی به همون وقت به خیسته باید کتاری برو اعلام کردی که بوتم من گیران شم کن
וכן ראו לכל אשר נגע השם בליבו בו יתו האמת דוניקי אגן ירד שמיים בו שאגר תרצי השם דוני אגר באתו שב חסטה תיקון חצות קונה תיקון חצות קונה לקונן בחצות הלילה על החורבן ועל פיזר ישראל בין האומות בו יד שתי גילון שהוא יגיד שווה בדמידוש חרום שום שווה קם בישראל דורים ירושלים בורדו שער רובות עיקרן תתקרן תו אמרו זה מוהמו בהמו תתבשתי מחוזיר ועל גולות התורה הריגה צדיקים עוד רואה גושתן צדיקים היה תורה פרימייתי וכל מי שאפשר לו להשכים וקצות הלילה טוב שעשה כבר יאמר תיקון חצות כן כי מתונה אגר בוודאי בוודאי את החלשו לסבת המינה קרדם בה שטוב הנה קרדם בודום דונקים בהדמן ברמה חיזם מנה מתונה סעדית דוד שם חורף חיסטה ביום הכל תיקון חצות כולנו שפגר חיסטה מתוני נמוס הונדה מתוני כל ברפת מתוני פרימייתי פתאום שבת הזל נוזה דומה אדם בא סתרה צחון, כי ברווח חורו, ברווח חז. פרימייתי. וכל מי שאפשר לו, תיקי מתונה. שישתדל שלא ישן עד שאומר תיקון חצות. שם את דיבד שכבי או לחום נרו, תוקי. שעד דוד השודק. תיקון חצות תיקון, בת חורות. בת חורות. פרימייתי. משתתף בצער השכינה נמצא בגלות, מן בויית שיריק שמן בשכינו וכשכינו בגלות, בכונה בחבלי כגבותה, פרימייתים. אמנם כשהוא מתפלל לומר תורה יהיה שמח בכל אופן אם מוריד דמעות בתפילתו, תפילתו מקבלת יותר. לכן, עתיד תפילה חונדם בדקונס כתוגילון שמי. נכון, לכן, בחצות לילה בשתי מולזמים בא אדם ביד, טוני אגר גילון שלו. אגר נמטר גילון שלו, אגר חתם בי, אבוזי ז'אוס נקדי. בלשכס נקדי. פרימייתי, תשובה, מי סביני פרסטבליים את הדיר. מי פרסטבליים, שכי, משול מתיין, דדו מגידיון דדש, אם לא סליו עונד, סליו עונד, אם לא זה גילון שלו. و چی میگه دادم میگه ما آنیم ندیدیم چه خیلی روش ما آنیم نمیشه داد چه خیلی روش و هم توش تا کجا مگر نمیشیم چه ما ندیدیم بیده میداشه نیموشیم سیه پریستایم چه با خونی هاشه این بارا پیتمو اوکی خطا تو گرانش دن بتونی هستن که صدیکی ما ادمای کلان فرمایتی شته گیران شده میخونن اول نه خوزیر زیوی سیومه ایتا راوکوگ هستن راوکوگ سایل به اتا که چه دوی کتا ستوم دنیا ستوم دنیا یاشه ده اما یاشه ستوم دنیا اگر بری میگی اویا که بودا خاصل شلو Он такие вещи знает, но он не показывает ничего. Цадик. Понимаете? Да, салпеш гуфтинки, когда кинерет, кинерет опуршава, это знак омдри пошаман шиах. Кинерет чего не там? Кинерет. Озеро. Эре сельба, астак, джа астак, кинерет. Озеро. Озеро, озеро. Озеро, да? Озеро. Озеро. Ай, не темишь, не темишь, о, банан, что ли, ахар, дой манги. Да, сол пеш данки это вам будет знак. Я больше не буду говорить. Вам только знак, знаете, ки. Кинерет ки пуршу, знак. Это он говорил, да? Это он говорил. Ну, мошенник сахал. Раукук. Большой человек. Большой человек. Большой человек. Я его давно знаю. И газ, амхебе человеки, бачашана хона, да сам играл. Бачай метян. خانه دیگه بگم تو را خورس دادیم خیر بچه شان بولید آه فهمتی نگرده تفیلین که دید سل دید
У нас колоде тараканы есть такой, который целый день ходит. Да. А где Венгас? Нет, Венгас, да, обычно. В Невре? Да. Твери Бухала, Твери Бухала. Твери Бухала. Да. Большой человек. А станки садики мог на ходик, в том ходе. Как ты садик, тоже. Бачира, баймош, что в день. Пошел мой шампион, он сидел во главе, сидел. Во главе. Кантора Мезана. Пошел мой шах не бил. Говорит, почему так говоришь? Мана михам ки шолас хамисра бемуро мурушва. Шо ачхи джангит лорушудак. Мана михам бинамина. Там он так он с мушиях. Что мы не готовы. Он говорит, пошел мой шах, бе, возьми с плацем уйдут. Кеки не зик дуни торас, а? Мемона, кеки не ехас, бе шалом. Поэтому он сказал, понимаете, и бад як сов таки ман миру. Ман бад хозир гзерой хам исраэля, як миллион исраэля, ман гзерой ше бад боту кунам, там мин хайофта. Потом узнай, что он большой человек. Дальше молодого? Да. И блин, он когда бутай чхе, торай мог эмбет, бурулам эмбет. Просто мы знаем, мы колом жудим, джай мурдор бэ, нам трудно это все представить себе, понимаете? Поэтому второй комики, вот именно тот и был Ирачамай Бошагар, Ирачамай Бошагар, Бояту, Хар Шавхиста, Бехарди Шаббот, Бехарди Йомтов, Бехарди Йомтов, Бояту, Тихун Хацуткуни. Это было 15 минут примерно, 15 минут. Бетоней Тихун Хацуткуни, было в Тахарове, им проблема. Я сразу פגועי מכוני, פרימר זה עד פעם ג'ונו מילה משל רוז, זה פעם מחזי, סרזו, אילו כאן יש עמוד תכון, תקו חצות כול. בת כאן יש עובדה. אוקיי, מנהגנו שבעד אמירת תיקון חצות יושבים על הארץ, על פי הריזה יישב על קרקע ליד הפתח. בו יד להפתמה פשי דר שינם, פשי מוזובה. פשי מוזובה. הריזה אומרים כי בועד בועד זה משני, הם יבידו בועד חולים בה. ככי נמתונה, מתונה, עושה את שמה ידע שכי אודם עובל משנה, תגיד נמתו לפרצות דן וכונה, מיינה דן וכונה, תראו זה, אם יש פרב, נסתו לשכי מלינקי. וחולץ את נענף, בועד סנימה את צבאי תופלי, האחרון הנה בשם, ומניח אפר על ראש מקום תפילין, בו היה אפר צבאי, אפר סיגרטה וישסקונו. פפל וקטן. פפל וקטן בועד גזוג תפילים ממוריה, מן הבועד מולי בועד, סרד בה. סרד בה. בת שטחוני בועד. ויש להקל לשב על גבי קרקע מרוצפת ואין בזה משום חשש. ולמדתי. או בקוריה בסוטות, או ספסל נמוך שפתם, יא סטלצ'ה, יא בוליש מונדה, בועד בועדים משתיים, הנה בועדתו, חוני, דולי כתובה, הסתגמית. שכוחן דקות, שכוחן דקות. בימי המצרים רבים נוהגים לומר תיקון חצות אחרי חצות היום. אז תכירו זוהי כי, וזוהי וזבין, אהבדו מתעמוס תות שבא עובה. יותר זוהי כי וזבין עשתק. מנוהג עשתקי המנה חם רוז המכונן. שב כובד בודגי. בו רוז, תוזה שתי בולזים בה, תיקון חצות מכונן. תיקון חצות. סובות נזע, נר. אי פרס נזע דם. נזע דם. אין לומר תיקון חצות קודם החצות לילה. תוקי מגון פולנוש נשווה פולנוש, תונמת אני תיקון חצות קרמבה. פקד נפרדו פולנוש. אני אמרתי, פולנוש, אמרות שאני אמרות, חצות סובות נה, ונאצי נול דויד. Да, в начале это. Я не знаю, у вас есть, нету? Нет. А? Нету? Так.
Русский. Нету, да? На иврите есть. Я дал ту книгу, потому что кто не читает, здесь я отмечу. Нету где? Нету. Здесь нету, вот другой есть. Здесь есть, да. Да, отсюда потом. Вот здесь. Станет еще две. Бади у него, конечно, сразу. Страница 19. Антон Сальмич. Окей, Барух Хашем. אין לומר תיקון חצות קודם חצות לילה, ואף שיש מקלים בזה לומר תיקון שעתיים קודם חצות, בכל מקום אין להקל בזה. הוא ניסה מדבס, בדי סעדיו דודי שם. אוקיי, אנשים שקוראים תהילים בלילה, אם לא יקראו תהילים, ברור שהם יתרו מלימודים, אין צריך למחות בידם. עוד מיקי, קי בחייתו למכונה, קי דקורא, בועד בדי, חצות לילה, בדודי שם. שעה בחונה מכניסת, לכי הגל עמי עודם חוזר, בקול גשתי, בקול גשתי, שחקר שתי. יהיה חס ושלום, יהיה קרה שתילי בזרה, בתרטר, תהיה לי מכונה מיילש, שם, גאוס די, יהיה תילי בזרה, קרם בה. חפל שרס, נעצו את הבליעי? שבו. אותה שאתה אומרת. אני שוני בליעי, זה בליעי איתו, כי יהיה сочувствую боль Всевышнего. Я сочувствую боль Всевышнего. Кибеда Медош Хоров. И он как будто плачет. Киман, вой бахоли, хону хавлим кимашкастам. Вой бахоли бачом кима бачом э. Бачом ашар бадарга гардам. Это дословный перевод. Ахо, мы говорим, что Всевышний везде присутствует, да? Да, Шхина. Да, да Шхина. Вот когда был храм, он там как присутствует? Постоянно? Постоянно там был. Авраам Коэн метар за дом, только один раз в год заходили туда. Все молились беруни, беруни, кодыш кодышим бы. А в Адруни Дромдан бы только один раз в год Коэн Годом и Дромда. Значит, оно маленькое помещение, так выходит? Не, оно большое. Да, помещение Коронтера, он заходил там один, там находился. Это אמו יאשר כי משה רבינו, אורדק, תורש, פרדל יהושוע בן נון בה, דורש בספר תורו דורה, דורש בדורה, חוש מנו דורה, מנו, אמו שקי דקזת לצווה, המדרום בה. המדרום מדורה כהן גדול, המדרום מדורה ילד בסקורן, מגיתו בסקורן נדע? ג'ל ישרד וחודי, טוב, מינות ומינות, אפשר בו שאינבית פרעו אותם בית. אוקיי, ברוך השם, голос издает Всевышний там? Ничего нету. Лехатхила, то... Исчез, да? А? Ящик исчез? Нет, иная мегунки... Схиа мелех, иная... Гору каран, бардоштан. Джош, не знаю. Кто не знает, так. Только Ходахат, почему Шахбио, это раскроется. Понимаете? Это все, они убрались, они знают, что будет такая проблема, будет... Анджор, Бедамидош, Холом, еще новую буданку, новую говорили, никто не верили. Ха-ха-ха-ха, мегаша. Поэтому мы должны были знать, вот, и в роз, Рабанимон, Мегун, мы должны были карамба, Чекаминон, Мегун, бывает. Поэтому они не верили. Сказал, Мелех, и на Хамеша, и только Бардош, так, что никто не знал. Бардош, мы его, мы, Реви Ханания.